בעזרת השם, השיעור יהיה להצלחה של רבי תומר הצדיק, יהיה לו בהצלחה, ברחב, משוע, סייעתא דשמיא הגדולה, יהיה אור גדול. היום זה פסח שני, חסידות עצומה ביותר, ויום הילולה של רבי מאיר בעל הנס, אפילו שזה לא ההילולה עצמה, אבל קראו את זה שזה יום הילולה של רבי מאיר בעל הנס. הזכות רבי מאיר בעל הנס, אלעד דמאיר ענני, זכות רבי מאיר בעל הנס, ישועה גדולה. פסח שני, שכל הפסח שני זה, בני, פסח צריכים להקריב קורבן. והיו אנשים שהיו טמאים, נגעו בעצמות של יוסף הצדיק, או נגעו בעצמות של בני אהרון שמתו, ואז הם היו טמאים, ומי שטמא מת לא יכול לאכול את הפסח. באו למשה רבנו ואמרו לו, למה נגרע מן למה? בגלל שעשינו מצווה והרמנו את הנפטרים, לא נאכל קורבן פסח, ואז הקדוש ברוך הוא נתן עוד מצווה בתורה, פסח שני, שמי שהיה טמא לנפש בפסח ראשון ולא עשה פסח, יש פסח שני לעשות פסח שני. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה והצלחה. נדבר קצת על עניינים של המשיח. היה נביא שקראו לו מלאכי, מלאכי הנביא, אחרון, הוא היה אחרון הנביאים, הוא היה אחרון של הנביאים, המלאך מלאכי, הנביא מלאכי. והוא אומר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. הנביא מלאכי בפרק ג' פסוק כ' ג' אומר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. זה הנבואה של מלאכי הנביא. וגמר מסכת עירובין דף מ' ג' אומרת, שהכוונה בזה שיום קודם ביאת המשיח יבוא אליהו הנביא, יבשר לנו את הבשורת הגאולה, וזהו שאמר הנביא, לפני בו יום השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, לפני ביאת המשיח. תמיד אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, אליהו הנביא, מוצאי שבת, מזכירים את אליהו הנביא. מה זה אליהו הנביא? מה כל כך מזכירים? אז הגמרא אומרת, על פי מה שאומר הנביא במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, שיום לפני שהמשיח יבוא, אליהו הנביא יבוא לבשר לנו שהמשיח עומד לבוא. אליהו הנביא יבוא לבשר לנו, להגיד לנו ראשון, שהמשיח עומד לבוא. והגמרא שמה אומרת, האומר, אדם שנשבע ואומר, הרי אני נזיר, אומר אני אהיה נזיר, ביום שבן דוד בא, מותר לו לשתות יין בשבתות וימים טובים, ואסור לו לשתות יין כל ימי החול. ומבואר בזה שכל יום ויום יש לחוש שמא יבוא המשיח, ואם כן יתברר למפרע שהרי נזיר ביום זה, לפיכך אסור לו לשתות יין בכל ימות החול, אך בשבת ויום טוב מותר לשתות יין לפי שאין משיח בא בשבת ויום טוב. הגמרא אומרת, אדם שעושה נדר ואומר, אני נשבע להיות נזיר, לא לשתות יין ולא להסתפר, להיות נזיר ביום שהמשיח יבוא. אז הגמרא אומרת, כל ימות החול אסור לו לשתות יין, כי הוא עשה נדר לא לשתות יין, מתי שהמשיח יבוא? ביום שהמשיח יבוא. וכל יום אנחנו צריכים להיות מוכנים, אולי יום יבוא המשיח, אולי מחר יבוא המשיח, אז אסור לו לשתות יין כל ימות החול. אבל בשבת ויום טוב מותר לשתות יין. למה? כי הגמרא אומרת, משיח לא יבוא לא בשבת ולא בחגים. ורבותינו הקדושים אומרים למה? בגלל שאנשים טורחות להכין את השבת, הקדוש ברוך הוא יצייר אותם שיבוא המשיח בשבת. אז המשיח לא יבוא לא בשבת ולא ביום טוב, ולכן אדם שאומר אני נודר ועושה נזירות, לא להיות נזיר ביום שבן דוד בא, מותר לו לשתות יין, אסור לו לשתות יין כל השבוע, חוץ משבת קודש ויום טוב מותר לו לשתות יין. ובהמשך הגמרא אומרת למסקנה, שטעם שאין בן דוד בא בשבתות וימים טובים, משום שכר שמובטח להם מישראל, שאין בן דוד בא לא בשבת ולא בשבת, וימים טובים לתורך של האנשים, והיינו דכיוון שאליהו יבוא יום לפני ביאת המשיח, ובערבי שבת וימים טובים אינו יכול לבוא, נמצא של משיח בא בשבת ויום טוב. נמשיך, הגמרא מסכת ראש השנה דף י' אומרת, תניא רבי אליעזר אומר, בתשרי נברא העולם, יש מחלוקת מתי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, רבי אליעזר אומר, בתשרי נברא העולם, בניסן יגלו בתשרי עתידים להיגאל, רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם, בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, הרי שנחלקו התנאים באיזה זמן, בחודש תשרי או בחודש ניסן, אבל כולי עלמא מודים שבשאר חודשי השנה אין זמנו של ביאת המשיח. יש מחלוקת מתי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מנדרמר אחד אומר בחודש תשרי, ומנדרמר אחד אומר בחודש ניסן. רבי אליעזר ורבי יהושע. ומתי המשיח יבוא? אז שתי התנאים גם חולקים ואומרים, זה שאומר שבתשרי נברא העולם אומר המשיח יבוא בחודש תשרי, וזה שאומר בניסן נברא העולם אומר שהמשיח יבוא בחודש ניסן. וכל ימות השנה אחרים חוץ מתשרי וניסן, כל התנאים
אומרים שכביכול שאז לא יבוא המשיח, או תשרה או ניסן. וכבר הקשו כל האחרונים שבדברי הגמרא בעירובין שנזכר למפורש שמות המשיח יכול להתגלות ולהופיע בכל ימות השנה, כל יום ויום, זולת שבתות וימים טובים. ואין אנו אומרים, ואני מאמין, אחכה לו בכל ימו שיבוא. והם אחד מהי"ג עיקרים. הרי יש לנו י"ג עיקרים. אדם שלא מאמין ב-13 דברים הוא אפיקורס. הוא אפיקורס, מי שלא מאמין שהמשיח כל רגע יכול לבוא הוא אפיקורס. ומה פה אנחנו אומרים, ומקודם בגמרא אמרנו שאדם אסור כל ימות החול המשיח יכול לבוא, חוץ משבת ויום טוב. ופה מה הגמרא אומרת? שרק שתי חודשים בשנה יכול לבוא המשיח, או בתשרה או בניסן. אז איך זה מסתדר? מצד אחד, מי שלא מאמין כל רגע שהמשיח יכול לבוא, הוא כופר בי"ג עיקרים של התורה הקדושה. מי שכופר ולא מאמין בתחיית המתים, הוא כופר. מי שלא מאמין שהמשיח יכול לבוא כל רגע, הוא אפיקורס, כופר. יש 13 עיקרים שיהודי חייב להאמין בהם. אם לא מאמין בהם, בתחיית המתים, שהמתים עתידים להחיות, שיבוא מלך המשיח. אם אדם לא מאמין בזה, הוא כופר. זה דבר חמור ביותר. אז מצד אחד אנחנו אומרים, המשיח יכול לבוא כל רגע. ומצד שני אנחנו אומרים רק בתשרה בניסן, אז איך זה מסתדר? וכתוב בשאגת אריה בספרו תורי אבן, עמד על קושיה וכתב לתרץ, הוא מסביר ואומר ככה. אדם צריך להאמין שהמשיח יכול לבוא או בתשרה או בניסן, אבל מה פירוש בתשרה או בניסן? זה לא דווקא בחודש תשרה או בחודש ניסן, אלא המשיח יכול לבוא בשתי מצבים, או בתשרה שזה ראש השנה וכיפור שמפחד אדם פוחד ואז יקרב את הגאולה, או בניסן במצב שאדם משתוקק בשמחה לגאולה, מתוך שמחה יקבל את הגאולה. כביכול אדם בחיים יכול להביא את חודש תשרה לאמצע השנה לכל חודש, או יכול להביא את חודש ניסן לכל חודש באמצע השנה. אדם שיש לו אמונה גדולה ופחד מהשם, כמו ראש השנה וכיפור, גם באמצע השנה הוא יכול לגרום שיהיה אצלו אווירה של ראש השנה וכיפור, ואז הוא מקבל את הישועה. כמו תשרה וכמו ניסן. ואדם שגם יש לו כמו פסח כל השנה, וזה נקרא אחישן, האדם מחיש את החודש תשרה לפה, או מחיש את חודש ניסן לפה. אדם יכול לשחק ברוח של החגים גם בשאר ימות השנה. וזה מה שכתוב בניסן עתידים להיגאל, שבאווירה כמו חודש ניסן. כמו כן מצאנו לרבנו בעל שומר אמונים, שומר בסור מבקש אמונים, שפירש עניין זה באופן אחר. שביא דברי הגמרא שבניסן עתידים להיגאל, והוסיף לפרש, וזה הלשון, תדע שיש שני מיני גאולה. הוא אומר שיש שתי סוגי גאולה. גאולה ראשונה על ידי משיח בן יוסף, קודם יהיה גאולה ראשונה על ידי משיח בן יוסף, וגאולה שנייה שהיא אחרונה, שאין אחריו שום צער, זה גאולת משיח בן דוד, והיא התגלות הראשונה של משיח בן יוסף שאין לו שום זמן מוגבל כלל, כי יכול להתגלות בכל חודש וחודש וכל יום ויום. יש שתי גאולות, גאולה ראשונה גאולת משיח בן יוסף. גאולת משיח בן יוסף זה יכול להיות כל יום, אבל זה לא גאולה אחרונה. הגאולה האחרונה זה גאולת משיח בן דוד. אז כביכול גאולת משיח בן יוסף זה יכול לקרות בכל ימות השנה, אבל גאולת משיח בן דוד או בתשרה או בניסן. מה צדיק? תירוץ אחר. כן, זה תירוץ אחר. אבל צריך גם לדעת, רבי משה, נצייר איך יבוא המשיח. המשיח יבוא, יהיה משיח בן יוסף ראשון, יהיה תחיית המתים. אליהו הנביא לפני כן, יום לפני, יבשר על הגאולה. ואז מהתחיית המתים הראשונה זה רק הצדיקים והקדושים, אבות העולם יקומו. זה יכול לקחת גם שנה, גם כמה חודשים, ועד שיהיה הגאולה של כל כלל עם ישראל. כך אומר חתם סופר. בזוהר הקדוש פרשת פנחס כתוב שהגאולה תהיה ביום י"ד בניסן ובערב פסח, דרך היית הוקמה בניסן יגלו מסן עתידים להיגאל, כי יד על כס יהיה, יד זה י"ד בניסן. אתם, מי שנשבע הקדוש ברוך הוא שימח זרו של עמלק של עשיו, היינו כל יום זה של י"ד בניסן. אז מה אנחנו אומרים פה? שהמשיח מתי יבוא? בניסן. איך יכול לבוא בניסן? בפסח. הרי כתוב שמשיח לא בא בחג. רבי דוד, איך יבוא בפסח? הרי כתוב שהמשיח לא בא לא בשבתות ולא בימים טובים, אז איך יבוא בפסח?
מה רבי משה? חול המועד? זה פסח, זה כל הפסח. זה בשורה כל הרב? רק בשורה, כי יש כל הכוס של הגבי של הנביא, זה מוסר הגאולה. רבי יואל, מה אתם חושבים צדיק? איך יכול להיות? מה חושבים צדיק? מי רוצה לומר, מי חושב משהו? רב, כבוד הרב, פסח, די כפסח, רק הפסח, עלי לסלב. כל פסח, כל ניסן, בניסן, הוא לא כתוב בפסח. אולי דווקא אותו היום, כן, לא, כל ניסן יש לו אפשר. רבי מנחם מנדל מרימינוב מתרץ ואומר, אנחנו בני ישראל מחכים ומצפים לתשועת השם על גאולתנו ועל פדיון נפשנו בעת הזאת. וכמו שאמר חז"ל נגלו מסנתין מיגאל, ואולם לפי זה על כוחה הגאולה צריכה להיות בתתווה בניסן, כאשר היה בימי קדם. הוא אומר שהגאולה צריכה להיות בתתווה בניסן כמו שהייתה בימי קדם. עת רצון, והקבלה בידינו של יהו הנביא יבוא לבשר את הגאולה יום אחד טרם הגלות. ואם כן, שיבוא אליהו בערב פסח, וכבר מובטח להם לישראל שאין אליהו בא לא בערב שבת ולא בערב יום טוב, אך כל זה בשאר ערב יום טוב, בתמה דמילתא, משום שישראל טרודים בחוד שבת ויום טוב. מה שאין כן בערב פסח, שחל להיות בשבת, שכבר מוכן הכל מערב שבת, יכול לבוא בערב פסח. עד כאן לשונו. לימים טובים של חוץ על הארץ, זה היום השני. אז על פי רב מנחם מנדל מרימינוב, כן, פסח יבוא משיח. שמה? יום, יום, כן. אנחנו נכון שנייה, יהודה, זה פסח אחד, זה תתווה. זה כתחיל הרבי שרון? פסח לא כן. כי אם הרבה עושה לפני, לא נקרא שפסח בצורה גילה, כלומר, הוא יכול להתבטל אחד ואין מוכן לקבל את המשיח, אם יבוא כביכול הביסור שלו עם הסמך. זאת אומרת, שרבי נקבל. אולי גם סימן שהיום השני מתפתח, של היום השני של גלויות. ומעלים מהפידים, גאים ומשנים את הזמן. ולמה עושים ראש השנה שתי ימים בבית המקדשה יום אחד? אתה לא חילץ בלוס אנג'לס שזה יום שהוא כזה קשה שתצלו וכאילו כל השניים. יום אחד של דין ויום אחד של רחמים. והרמב״ם בהלכות מלאכים אומר שאין ברור לו דבר זה, וזה לשונו. ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביאת המשיח יבוא אליהו, כך אומר הרמב״ם. וכל אלו הדברים וכיוצא בהם לא ידע אדם איך יהיה עד שיהיה. זה הדעת של הרמב״ם בכל הדברים. הרמב״ם אומר אין עין הרע, אין כישופים, אין מחשפים. הרמב״ם לא מאמין בכלום. וגם בזה הוא אומר לא יודעים עד שזה יקרה. הוא כותב, הוא גם כנראה לרגע 40 שנה. הרמב״ם בלכות מלאכים אומר שאין ברור לו דבר זה, ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביאת המשיח, כך אומר הלשון הרמב״ם, ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביאת המשיח יבוא אליהו, וכל אלו הדברים וכיוצא בהם לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. הרמב״ם אומר, כל הדברים האלה לא יודעים איך יהיו, אומרים, רק שזה יהיה, לא נדע מה יהיה. ככה הרמב״ם אומר. רבי יונתן אייבשיץ בספרו הפלטי כותב, ונראה הוא כתב הרמב״ם, דין הדבר מוחלט שיבוא אליהו קודם המשיח. אף די בגמרא אמרינן כן, שיבוא אליהו קודם ימי המשיח, והקרא, הנני שולח לכם. זו גמרא מפורשת שהגמרא אומרת. אבל ידע מה שאמרו חז"ל, ביתו אחישנה לא זכו ביתו, זכו אחישנה. ורמב"ם ודאי סדר ותנאי ביאת המשיח הוא שאליהו יבוא לבשר את ביאתו. רק כאן למילא אם נעשה ביתו, אבל אם זכו שימר ואחישנה גאולה, רבי יונתן אייבשיץ אומר, הרי זה גמרא. מה, רמב"ם חולק על גמרא? רמב"ם לא יכול לחלוק על גמרא. יש לנו סדר בתורה. יש תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, הלכה. הרמב״ם למטה, הוא לא יכול לחלוק על מה שכתוב בגמרא. והגמרא אומרת, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, שאליהו הנביא יבוא לפני המשיח. אז מה הרמב״ם אומר? אני לא יודע, רק מתי שזה יקרה, נראה מה יהיה. אתה לא יכול לחלוק על משהו שלא בזמן שלך. כמו הלכה, אמרנו כמה פעמים. אדם לא יכול לבוא ולהגיד, אני פוסק הלכה כך, כי כתוב במשנה כך, או כתוב בגמרא כך. לא. אתה יכול לפסוק הלכה, כי כתוב באחרונים, מעל האחרונים הראשונים, מעל הראשונים הגמרא, מעל הגמרא המשנה, אי אפשר לקפוץ דורות. אתה יכול ללכת במסלול שהתורה קבעה. לכן גם זה דבר שיש הרבה אנשים שלא מבינים מה זה הלכה, מה זה תורה, מה זה גמרא. קראו איזה סיפור באיזה מוסר, אומרים ככה, אליהו הנביא אמר, יש סדר בתורה איך הולכים. כמו אדם שחולה במחלה, אז אם זה מחלת לב, הולך לרופא לב, מחלת כליות הולך לרופא כליות, מחלת ראש הולך למחלת רופא ראש. אותו דבר גם ברבנים, יש רב שהוא מומחה לזה,
יש רב שמומחה לזה, ויש רב שמומחה להכל, אבל צריך ללמוד לדעת את זה. לא לענות מי נראה לי או אני חושב או מה. צריך לדעת, הלכה זה הלכה, מוסר זה מוסר, קבלה זה קבלה. כל דבר יש לו את הרופא שלו. אז הרמב״ם לא יכול לעקוף את הגמרא. הגמרא אומרת שאליהו הנביא בא לפני המשיח. מה הרמב״ם אומר? אני לא יודע איך זה יהיה. אז רבי יונתן עיני בשיץ אומר, הרמב״ם לא יכול להגיד כזה דבר. אז הוא אומר, מה שהרמב״ם אומר, יש בזה חילוק, צריכים לחלק. מה פירוש חילוק? יש זמן שהמשיח לא יאחר מהזמן הזה חייב לבוא. אבל אם החישן, האם נעשה מצוות או יקרה איזה משהו, הקדוש ברוך הוא יזרז את הגאולה לפני הזמן. אם עכשיו כל עם ישראל עושה תשובה או משהו של התעוררות, ותדעו שבתחילת הקורונה, מתי שכולם אותו ערב פסח ואיש לא יצא מפתח ביתו, כמעט המשיח בא. עוד קצת היה חיזוק המשיח היה מגיע. אז אם אנחנו נקרב את הגאולה מהר לפני הזמן, אז אליהו הנביא לא יכול לבשר את הגאולה, כי זה כמו בהפתעה. אבל אם ניתן לזה על פי הזמן, אז יבוא בזמן, אליהו הנביא לפני כן יבוא לדפוק בדלת, המשיח עומד לבוא להכין אותנו. זה כל התורה ככה אומרת, אפילו אדם, הגמרא אומרת, אדם רוצה עכשיו להיכנס לחדר, לא יפתח את הדלת להיכנס, ירעיש לפני. אפילו כהן גדול שהיה הולך, היה לו בגד למטה, היה פעמונים שישמעו אותו הולך. קודם, אתה לא יכול לבוא בהפתעה, שידעו שאתה מגיע. אז גם המשיח לא יבוא, עד שאליהו הנביא יגיד לנו שהמשיח עומד לבוא. אחידה כותב בספר לב דוד, בשם זקנו רבי אברהם אזולאי, שיום קודם חג הפסח מתחיל הקדוש ברוך הוא להוציא נפשות ישראל מרשות הסתרחה. וסיים אחידה בזה הלשון, ונתפרסם טוב טעם למה שרבנו ארי הזל אמר בניסן נגלו מסנתי ניגל, כי בניסן הם מוכנים שכבר ב-30 יום קודם הפסח יצאו חלק נפשות אשר בכלל הסתרחה, ולפסח הם בני חורים, והן מעטה להגיעו לאחידה, אומר שלפני הפסח כבר הנשמות של עם ישראל שנמצאים בידי הסתרחה מתחילים לצאת. אולי גם לכן עושים בחודש ניסן ברכת האילנות, כי מוצאים את הכוח של הגלגולים שיש באילנות. אז נסכם צדיקים את הדברים. המשיח, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני שהמשיח יבוא, אליהו הנביא יבוא. ככה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אדם שנשבע ונודר ואומר, אני לא אשתה יין ביום שהמשיח יבוא, אסור לשתות כל ימות החול יין. חוץ משבת ויום טוב יכול לשתות. כי בשבת ויום טוב המשיח לא יבוא, כי כולם עסוקים בהלכות ובהכנות של החג, הקדוש ברוך הוא לא יצער אותנו, שנכין ופתאום המשיח יבוא ולא נשמח. אז שבת ויום טוב משיח לא יבוא. הבאנו את הגמרא שגמרא אומרת מתי המשיח יבוא מחלוקת, האם בחודש ניסן או חודש תשרה. אז אנחנו אומרים כן, ניסן או תשרה, אחישנה. הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שהמשיח הוא לא יודע איך הוא יבוא, ולא, אף אחד לא יודע איך יהיה ומה יהיה, שואלים עליו איך הרי כתוב שאליהו הנביא יבוא לפני. תרצים אומרים, יבוא לפני אם זה בזמן, אם לא בזמן ונקריב אותו, יבוא לפני הזמן. אז אנחנו מחכים כל מוצאי שבת, מזכירים אליהו הנביא, אליהו הנביא, אליהו הנביא יבוא לבשר לנו לפני שהמשיח יבוא, שהמשיח עומד לבוא. מישהו רוצה צדיקים לומר משהו? בעזרת השם, הדברי תורה יהיו לי נשמת האח שלכם צדיק. נשמת בצוע בצוע חיים, איך קראו לו? כפיר. כפיר בן? נחמיה ורחל. תהי נשמתו צוע בצוע חיים. אנחנו נפשו בגני בן העליון. בעזרת השם, יתום מאוד. אלברט איבגי בן רבקה. אלברט איבגי בן רבקה. תהי נשמתו צוע בצוע חיים, אנחנו נפשו בגני בן העליון. בעזרת השם. יהיה בעזרת השם שמחה. יהיה בעזרת השם שמחה. בברכה, בהצלחה, בישוע, הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם, שפע גדול, ברכה, בריקותי לכם ברכה, בלידי, ובתום הצדיק אנחנו תחפש.